מעולה, מעולה, מעולה. טוב, אז מה שלי חשוב ב-20 דקות הקרובות, באמת, אני לא רוצה שזה תהיה עוד איזושהי הרצאה שמחר-מחרתיים תגידו, אה, ah, כן, שמעתי איזה משהו על אכילה רגשית, היה נחמד, היה טוב. אני רוצה שבאמת uh, תיקחו את זה לעצמכם, אני אשמח ככה שב-20 דקות הקרובות תיקחו דף, תיקחו את... תרשמו לעצמכם, ככה דברים שאתם יכולים ללמוד על עצמכם, פעולות שאתם הולכים לקחת מפה. ובאמת ליישם, כי אתם יודעים, בסופו של דבר ידע לא שווה כלום, כל עוד לא הופכים אותו לפרקטיקה. אז ב-20 דקות הקרובות אני הולך בעצם ללמד אתכם איך בעצם אפשר להתגבר על האכילה הרגשית על ידי שלושה עקרונות מאוד מאוד פשוטים שיהיה ניתן בעצם ליישם כבר מהיום. אבל לפני כן, אני אספר ככה טיפונת על עצמי, אז נעים מאוד לכולם. אני גל בוקר, אני בן 29, אני נשוי. אבא לליב המתוק. אני מאמן מנטלי כבר הרבה מאוד שנים, אני הבעלים היום של חברת מיינדפיט. מה שאני עושה בעצם בשנים האחרונות, אני מעביר הרצאות, סדנאות, אנחנו מעבירים אנשים בעצם תהליכים שקשורים בירידה במשקל, יציאה ממעגל הדיאטות ובאמת טיפול שהוא הרבה יותר התנהגותי ומנטלי. אנחנו עושים את זה באמת בשליחות מאוד מאוד גדולה, ובאמת המטרה שלי ב-20 דקות הקרובות זה לתת לכם איזושהי טעימה קטנה מתוך הדבר הזה. אבל לפני שנצלול רגע, לתוך הנושא שלנו. אני ארצה שככה תנסו לדמיין ולחשוב מה הקשר בין זברה שנלחמת על החיים שלה ובורחת מהאריה שמנסה לצוד אותה לבין אכילה רגשית. מה, מה הקשר, רגע, למה, למה דווקא עם זה אתה פותח? אז אנחנו תכף נדבר על זה. אם אני רוצה שאנחנו נצא בסוף ההדרכה? אז דבר ראשון אנחנו נלמד קודם כל מה זה בכלל אכילה רגשית. לפני שאני רוצה לטפל במשהו, אני קודם כל צריך להבין מה ההגדרה שלו, מה הוא אומר, ואיך בכלל אני מזהה כשאותו דבר קורה. דבר השני, אנחנו הולכים ללמוד איך אותה אכילה רגשית משפיעה עלינו, איך היא משפיעה על החיים שלנו, על האושר שלנו, והכי חשוב, שימו לב, על איכות החיים שלנו. הדבר השלישי, אולי הדבר החשוב והמהותי ביותר, תמיד מתאמנים ואנשים שואלים אותי, גל, מה אני עושה? כדי לפתור את האכילה הרגשית. מה אני צריך לאכול ברגע שיש לי את אותו קרייבינג מטורף למתוק או לשוקולד או, או בולמוס רצחני? ותמיד אני אומר לאותם אנשים, לפני שאתה בוחן מה אתה הולך לעשות כשזה קורה, בוא נחשוב רגע איך אנחנו פותרים את הבעיה מהשורש. זה כמו הדוגמה שתמיד אני אוהב לתת לאנשים. אדוויל בסופו של דבר לוקחים כשכואב לי הראש. אדוויל פותר לי את הכאב ראש שנוצר, אבל השאלה המתבקשת והאמיתית היא... מה אני צריך לעשות כדי למנוע את הכאב ראש מלכתחילה, ואז אני כבר לא אצטרך אדוויל. אז אנחנו הולכים ללמוד באמת גישות מאוד מאוד פשוטות ופרקטיות, כדי באמת לפתור את הבעיה מהשורש. אבל, הדבר האחרון, זה גל, לא עזר לי, לא הצלחתי להימנע. מה אני עושה כשהאכילה הרגשית כבר מופיעה? אני קורא לזה תוכנית הבקאפ, לא עזר לי, תוכנית א', אוקיי, בוא נלך לתוכנית מספר ב'. אני כבר בתוך הסיטואציה. האם אני יכול שם לפתור את זה? אז כמובן שזה אפשרי. אז קודם כל בואו נדבר רגע על מה זה אומר אכילה רגשית. אז אכילה רגשית זה איזושהי נטייה שלנו להשתמש באוכל כדי להתמודד עם רגשות שליליים. אם אני עכשיו עצוב, אם אני מדוכא, אם אני כועס, חל בי איזשהו רגש, אוקיי, תכף אנחנו נסתכל על זה בצורה של דלי, ואני חייב למלא את הדבר הזה. איך זה נוצר? עוד כשהיינו קטנים. מה שנקרא, מימים ימימה. למדנו שאוכל זה דבר מנחם, אוכל זה דבר משמח. אוכל יש לנו היום בהלוויות, בחתונות, כמעט בכל דבר. אפילו תנסו רגע לחזור לגילאי השלוש, ארבע, חמש, כשאותו ילד קטן ככה נופל ומקבל מכה, ואז אימא שלו מרימה אותו ומביאה לו חיבוק גדול, וביחד עם החיבוק היא מביאה לו, מה עוד היא מביאה לו? סוכריה, שוקולד, משהו מתוק. ואז הילד באזור הלא מודע שלו לומד, ש... אוקיי, okay, כאב לי, קיבלתי חיבוק, קיבלתי אהבה מאמא, קיבלתי משהו מתוק, מתוק שווה אהבה, ואז כעבור 20-30-40 שנה כשהוא מפוטר מעבודה או כשהוא נפרד מבן או בת הזוג, אז הדבר היחיד שהוא מכיר באופן הלא מודע זה לגשת לאותו לא אוכל כדי לפתור אותו, ואנחנו יודעים שזה פותר את זה נטו לטווח קצר, 20-30 דקות, ואז מה שקורה, אנחנו נכנסים ללופ של הלקאה עצמית ואשמה ובושה. ואז משם זה הופך להיות לוב שפשוט חוזר על עצמו. אז דיברנו, חרדה, תסכול, עצב, ריקנות. שימו לב, האוכל משמש את אותם האנשים כנחמה. זה בעצם ממלא לי את הדלי, אבל זה ממלא לי אותו, מה שנקרא, בדגש על הטווח הקצר ולא על הטווח הארוך. ואז יש אשמה ובושה והלקאה עצמית, וזה מה שמוביל אותנו בעצם אה, לאכול שוב פעם כדי להתמודד עם אותם הרגשות. אז אני רוצה שתדמיינו רגע איזשהו דלי. דלי שמלא ברגשות, כמו הרגשות שאמרנו קודם, רגשות של אה, אשמה, עצב, אה, אה, כעס, יכול להיות, עצבים, אה, אולי אפילו רגשות של עייפות, אני מאוד מאוד עייף ואני לא הולך לישון, אז, אז מה אני צריך לעשות כדי להשיג את אותו דבר? ומה שאני רוצה שאתם תעשו עכשיו, אני רוצה שניקח באמת חצי דקה, אפילו שהזמן שלנו קצר, ואני רוצה שנזהה קודם כל, את, ה... את הטריגר הזה, את הטריגר הזה שפועל אצלכם. אני רוצה שתנסו רגע לזהות, רשמתי את זה פה, רגע לפני שאני אעבור לשם, אני רוצה שממש תרשמו לעצמכם מהו אותו הרגש שמבחינתכם או לדעתכם שולח אתכם לאכילה, אוקיי? קחו לכם לטובת הדבר הזה, חצי דקה, זה מספיק חשוב, ולאחר מכן אנחנו נחזור. אגב, אתם מוזמנים גם לשתף בצ'אט, אגב, מוזמנים להעתיק גם אחד מהשני, זה בסדר. מי שככה רוצה לתת רעיונות, אני חוזר רגע שוב פעם על השאלה, מהו אותו הטריגר, מהו אותו הרגש הזה שתמיד שולח אתכם למקרר? חצי דקה ואנחנו חוזרים. חבר'ה, מוזמנים לשתף. זה לא עולה כסף, זה חינם. אולי תעזרו לעוד מישהו. פיצוי על, יפה, יפה מאוד. עוד מישהו בעשר שניות האלה שנשארו לנו? עוד מישהו? שאתם רוצים להשאיר לעצמכם, זה גם בסדר? בעיקר כסוג של פיצוי על תחושות, על תסכול, כשמשהו לא מצליח, עייפות, אז זה מול הטלוויזיה, עם איזו סדרה טובה, והנספחים. נכון, נכון, לגמרי. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אנחנו תכף נשתמש בזה, תשמרו את זה. אני חוזר רגע למצגת שלנו, ואנחנו תכף נשתמש באותם, ה, באותם הרגשות ונראה איך אנחנו, איך אנחנו פותרים אותם. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה מה, מה הבעיה בכלל עם אותה אכילה רגשית. אם, אם זה בסדר, אז, אז למה אני צריך לפתור את זה? אז בואו נבין רגע מה הבעיות עם, אותם ה, עם, עם התופעה הזאת בעצם. אז דבר ראשון, עלייה משמעותית במשקל והיווצרות של כבד שומני, כי אנחנו בעצם מבינים שאותה אכילה היא לא קורית Uh, כתוצאה מרעב, אני לא חוזר הביתה ואני רעב וכתוצאה מזה יש uh, אכילה רגשית, אלא זה נובע בעיקר כתוצאה ממשהו מנטלי רגשי, ואז מן הסתם, ככל שאני אוכל יותר, מוביל אותי לעודף קלורי, בסוף אני עולה במשקל וכולנו יודעים uh, מה קורה כשאנחנו עולים במשקל וכמה זה פוגע לנו בסופו של דבר בבריאות. Uh, שלא נדבר על מחלות מטבוליות, מחלות לב, סרטן, סכרת וכדומה, התמכרות לאוכל ויצירה של הפרעות אכילה נוספות. ואולי הדבר המשמעותי ביותר שלפחות אני חווה עם המתאמנים שלנו ועם אנשים שבאמת מגיעים לסדנאות ולהרצאות שלנו זה הפרות בדימוי גוף וירידה בדימוי העצמי. באמת, אני יכול להגיד שמעבר לעלייה במשקל, בן אדם שמרגיש שהוא לא מצליח לשלוט על מה שנכנס לו לפה, הוא מתחיל להאמין בעצמו פחות. כשאנחנו מאמינים בעצמנו פחות, אנחנו סומכים על עצמנו פחות. וכשאני סומך על עצמי פחות, הרבה יותר קשה לי uh, להתנהל גם בשאר התחומים, בחיי הזוגיות שלי, בקריירה שלי, במערכות היחסים שלי, כי ברגע שבן אדם פחות סומך על עצמו, אז הוא פחות ניגש, הוא פחות יוזם, הוא פחות עושה, הוא פחות מבצע, ואז מן הסתם הוא גם מקבל uh, תוצאות נמוכות יותר, וזה מבחינתי אולי הדבר המשמעותי ביותר uh, שלשמו של התכנסנו כאן. Uh, חשבתי אפילו איזושהי משוואה קטנה של אם אני לא מצליח להפסיק את אותה תופעה, מה זה אומר עליי? זה אומר שאני לא מספיק טוב. ואם אני לא מספיק טוב, אז הביטחון העצמי שלי יורד. והבעיה שזה פוגש אותנו גם בשאר התחומים. אני מניח שכל אחד יכול לרשום לעצמו באיזה תחומים, אבל זה מה שנקרא, זה כבר לסדנה הבאה. אז בואו נבין רגע ביחד. איך אנחנו יכולים להימנע? אתם זוכרים מה אמרתי לכם קודם? המטרה היא לפתור את הבעיה מהשורש. למנוע. טיפול מונע זה הטיפול, הטיפול הטוב ביותר. אז אחד אמרנו, לזהות את הטריגר שגורם לאכילה. מהו אותו הרגש שאני רוצה למלא, ששולח אותי לאוכל? מה קרה רגע אחד לפני? אני יכול לשתף אתכם על עצמי, בטווח הקצר ובטווח הארוך, מה שלי היה. אני שמתי לב שאני חייב תמיד את המשהו המתוק עם הקפה, וכמו שכן אמרה ברגעים של העייפות, שהייתי רוצה קצת איזושהי מנוחה מהעבודה, וזה מבחינתי היה איזשהו זמן ככה שלי עם עצמי, שאני יכול לנוח. ברגע שזיהיתי את אותו הטריגר, שאלתי את עצמי את השאלה הבאה, מה אני יכול לעשות, שזה לא באמצעות אוכל, כדי לספק לעצמי את אותה אנרגיה שאני צריך? הפתרון שלי היה, ושוב חשוב להגיד, כל אחד יש לו את הפתרון שלו. האדם שיודע הכי טוב עבורכם, זה אתם עצמכם. לא אני ולא אף אה, אה, יועץ אחר, אתם המאמנים הכי טובים של עצמכם. אתם צריכים לשאול את עצמכם, מה יכול לגרום לי אה, לקבל את אותה אנרגיה שאני רוצה? אם אתם מחשים עצב, מה יכול לגרום לי להרגיש את אותה שמחה שאני רוצה. אז אצלי באותה תקופה זה היה לשבת במרפסת מול הים, בלי רשתות חברתיות, בלי פייסבוק, בלי אינסטגרם, בלי כלום, נטו להסתכל על הים. אני יכול להגיד לכם שאחרי חמש, עשר דקות הייתי מרגיש איזושהי טעינה מטורפת בלי לאכול את אותו תמר או את אותו שוקולד שמקפיץ אנרגיה ואחר כך מוריד אותה. והפתרון שלי לטווח הארוך היה שגרת בוקר. לצאת לטיול, הליכה ביחד עם הילד שלי, ביחד עם הכלב למשך שעה, הרגשתי שזה מתאים אותי במצברים שהייתי צריך, ופשוט לא הייתי צריך כבר להתנחם או לקחת את אותו מזון כדי שיספק לי את אותו הרגש שאני רוצה. אז הדבר הבא שאני רוצה שתשאלו את עצמכם זה, תיקחו את אותו רגש שאמרתם מקודם, אני רוצה שתשאלו את עצמכם איך אתם יכולים להתמודד עם אותו הרגש בדרך חלופית. אוקיי? אצל אחד זה יכול להיות אה, ללכת להתאמן, אצל אחד זה יכול להיות אה, להרביץ לשק גירוף, אצל אחד זה יכול להיות לראות אה, סרט בנטפליקס, אצל אחד זה יכול להיות גם לראות אה, קומדיה ביוטיוב, זה לא משנה מה. הרעיון הוא, אחרי שזיהיתי, זה להבין איך אני רוצה לפתור את זה, איך אני רוצה לתרגל את הדבר הזה. אגב, חשוב לי להסביר, זה לא קורה ביום אחד. אתם לא תקומו מחר בבוקר ותגידו, רגע, איך אני מפסיק עכשיו את השוקולד? לא. אבל ברגע שתמצאו עוד דרכים חלופיות להתמודד עם אותם הרגשות, יהיה לכם הרבה יותר קל, וגם האכילה הרגשית שלכם, אתם תראו איך היא פוחדת. הייתי עושה איתכם גם את התרגיל הזה, אבל אני כבר רואה שאנחנו 13 דקות ואין מספיק זמן, אז מקסימום תרשמו לעצמכם את זה כשיעורי בית ותעשו את זה אחר כך. דבר נוסף שאני רוצה שתבינו, המוח הוא כמו ספוג. זה לא רק מה אני מכניס לגוף, גל, מה אני אוכל, גל, אתמול אכלתי... לא, לא, זה לא רק הדלק שאני מכניס לגוף שלי, אלא זה גם מה אני מכניס למוח שלי. לא הרבה אנשים יודעים, אבל סטרס גורם ל... אה, מן הסתם, הורמון הקורטיזול שלנו עולה, ומה שקורה כשהורמון הקורטיזול עולה, גם רמות הרעב עולות, ואז כשאנחנו בסטרס, הדבר שהכי מנחם אותנו באותו הרגע, לפחות לרוב האנשים, זה אכילה. אז אם אמרנו שאנחנו רוצים לפתור את הבעיה מהשורש, תחשבו מה קורה כשרמות הסטרס שלי בגוף יורדות למטה, ואז אני פחות צריך את אותה אכילה כדי לפתור את אותה הבעיה. מה קורה אצל רוב האנשים? רוב האנשים נמצאים בסטרס תמידי. אנחנו קמים בבוקר, והשאר מדליקים את הטלפון, והשאר פותחים הודעות, והשאר פותחים מיילים, והכי גרוע, בטח ובטח, מאז השבעה באוקטובר, אנחנו גם הולכים לישון עם זה. כמה אנשים רואים חדשות בשמונה, תשע, עשר בלילה? ואחר כך הם הולכים לישון עם זה. עכשיו תבינו, סטרס הוא, הוא, הוא ממש נקלע, ממש מהמילה כלא, הוא נקלע בתוך הגוף שלנו אם אנחנו לא משחררים אותו. אז תחשבו מה קורה כשאתם רואים חדשות ב-10 בלילה, רוב האנשים גם עושים את זה ביחד עם עוד אוכל, כי אמרנו, המטרה היא להוריד את הסטרס, פשוט אנחנו עושים את זה עם אוכל, ואז הולכים לישון עם הדבר הזה. אז מבחינתי, אחד הדברים החשובים ביותר שאני יכול לתת לכם כדי להימנע מאותו הסטרס, זה לשים לב לשגרת הבוקר שלכם ולשגרת הלילה שלכם. זה המצבים בהם התת-מודע שלנו הכי קולט, הכי מבין, הכי נכנס לנו לתוך התת-מודע, וברגע שתשנו משהו קטן, בשעה הראשונה של הבוקר, אפילו תחליטו שאתם לא פותחים טלפון, לא פותחים מיילים, רק בשעה הראשונה, אתם יודעים מה? אפילו חצי שעה ראשונה. תחליטו שחצי שעה, שעה לפני שאתם הולכים לישון, אתם לא רואים חדשות. אתם שומעים מדיטציה, אתם שומעים מוזיקה, אתם רואים, אתם יודעים מה? אפילו רואים טלוויזיה, תראו איזה קומדיה או לא יודע מה. משהו שאתם יודעים שמפחית לכם את הסטרס. אגב, איך אני יודע שאני בסטרס? זה מאוד מאוד פשוט. קצת דפיקות הלב עולה כשאנחנו רואים את החדשות, אנחנו רואים את כל רגעי האימה, הפעילות של הלב שלנו עולה למעלה, אנחנו מרגישים עם עצמנו לא טוב, ואז ישירות אנחנו הולכים למקרר ובוחרים. אתם כבר יודעים מה, אנחנו לא בוחים בסטרס לאכול סלט עם ביצה, לרוב זה לא יהיה זה, זה יהיה כנראה שוקולד ועוד כל מיני מתוקים ודברים. הדבר הבא, כמו שאמרתי, זה איך אני יכול באופן מודע להפחית את הסטרס בחיים שלי. אמרנו, יש לנו שגרת בוקר ויש לנו גם את השגרת לילה. אפשר גם להחליט על דברים שאתם עושים במהלך היום, שוב, כל אחד ומה שהוא בוחר לעצמו. דבר הבא, למלא את החוסרים הפיזיים שלי, האכילה מאוזנת מכל אבות המזון, גם חלבונים, גם פחמימות, גם שומנים, ויטמינים, מינרלים. ברגע שאני ממלא את החוסרים הפיזיים שלי, אז אין לי גם חשקים. כשאין לי חשקים, אני לא חייב ללכת כל הזמן למקרייר. זאת אומרת, לפעמים לא מדובר בדבר הנורא הזה, לא תמיד זה חייב להיות אותו הרגש השלילי שלקח אותי למקרייר, לפעמים מדובר בפתרון מאוד פשוט. יכול להיות שאני רעב, יכול להיות שיש לי את אותם החוסרים. ולכן מאוד מאוד חשוב למלא את הגוף באותם ערכים כמו שאמרנו. אז אני כן רוצה שתיקחו לכם עוד חצי דקה, יש לנו עוד שלוש דקות, קחו לכם עוד חצי דקה, ואני רוצה שתרשמו לעצמכם, לא חייב אפילו בצ'אט, מה הפעולה האחת, הקטנה הזאת, שאתם הולכים לעשות כדי לקדם את עצמכם באחוז אחד, כדי להפחית טיפונת את האכילה הרגשית. חצי דקה ואנחנו ממשיכים. אני בינתיים מכין את המצגת שלי, למה אני צרצה צר הרבה זמן, ואני רוצה להספיק איתכם עם הכל. קדימה, יכולו לכם עוד עשר שניות, וסיימנו. קדימה. כלי זריז, אחרון, מהר מהר לפני שאנחנו מסיימים. אני קורא לזה עבר, 100% חמלה וקבלה, עתיד, 0% קבלה וחמלה. מה הכוונה? כבר עשיתם, כבר אכלתם את אותה עוגה. מה שקורה בדרך כלל באותו הרגע, הדלי שלנו שרצינו למלא בשמחה, באהבה, בכיף, הוא לא מתמלא. כי אני אוכלת אותה עוגה, אני אוכלת אותו שוקולד, ואז אני מלכה את עצמי, כי יש אשמה ובושה, למה עשיתי את זה? הדלי הזה שרציתי למלא, הוא בכלל לא מתמלא, הוא נשאר ריק. ואז מה אני רוצה לעשות כדי למלא אותו עוד פעם? אני אוכל עוד פעם עוגה, ועוד עוגיה, ועוד. ואני אף פעם לא מצליח למלא את הדלי הזה, בגלל זה זה אף פעם לא נגמר בעוגיה או שוקולד אחד. אז אני רוצה שתסתכלו ריק על מה שהיה, ותהיו באמת במאה אחוז חמלה וקבלה עבור עצמכם. אוקיי, אכלתי את העוגה. וואלה, עשיתי את הכי טוב שלי. עשיתי את הכי טוב שלי, ונהניתי מהעוגה, והעוגה הייתה טעימה. מה שיקרה, זה יקרה בדיוק הפוך. אתם תמלאו את אותו הדלי שרציתם, ברגש של שמחה וכיף ופינוק, ואז לא תצטרכו עוד פעם את השוקולד הזה. עכשיו, הרבה אנשים אומרים לי, רגע, גל, אבל אם אני כל הזמן אגיד לעצמי שעשיתי את הכי טוב שלי, אז מחר זה יקרה לי עוד פעם. ולכן יש פה גם את החץ של העתיד. זה שזה קרה לא אומר שמחר אני לא יכול לעשות את זה יותר טוב. אז אל תהיו בחמלה ובקבלה על המחר, אלא על מחר, תהיו בתכנון כמו שצריך. מה אני הולך לעשות מחר? איך אני אולי הולך להוציא את השוקולדים ואת המתוקים מהארון שלי? איך אני הולך להפריז את הסטרס שלי מחר? ראיתי שעכשיו היה לי סטרס כי ראיתי חדשות, אולי מחר אני אראה איזה משהו אחר שהוא לא חדשות. כל הזמן תשחקו עם העבר והעתיד הזה. תכננתם למחרת, הגעתם לעולם למחרת, ולא הצלחתם, עוד פעם, חזרה אחורה, עבר, עשיתי את הכי טוב שלי. 100% חמלה, קבלה, מבטיח לכם, חבר'ה, רק הכלי הקטנצ'יק הזה יעזור לכם להפחית את האכילה הרגשית בצורה אה, מטורפת. זה בדיוק הדלי של הרגשות שדיברנו עליו מקודם. ושאלתם רגע את הזברה, אז בדקה האחרונה שנותרה לי, אתם זוכרים את הזברה? אני רוצה רגע להזכיר לכם, אותה זברה, שאותו אריה אה, רדף אחריה, בזמן שהיא ככה שתתה מים, אותה זברה שחררה את הורמון הקורטיזול שעזר לה בעצם לברוח. ההבדל בין הזברה לבין בני אדם שאותה זבר אחרי 20-30 דקות היא חוזרת לאותו נהר, היא מנערת את עצמה מאותו הסטרס והיא חוזרת לשתות את אותם המים. לעומתנו, אנחנו כבני אדם, אנחנו נשארים עם הסטרס הזה, כלוא אצלנו. אנחנו כל הזמן עם אותו הסטרס נשארים וממשיכים להלקות את עצמנו על למה אכלתי, למה עשיתי. אז קודם כל תשתמשו בזברה הזאת, שא', לא זוכרת את מה שהיה אתמול זה אחד, ושתיים היא משתמשת בכלי. של ניעור, היא מתנערת 20 דקות ומשחררת את הסטרס. ראיתם חדשות? אל תלכו לישון עם זה. תקומו, תעשו את זה, תעשו איזושהי פעילות, אפילו למשך 5 דקות, תעשו איזה משהו קטן כדי לשחרר את הסטרס הזה שכלוא אצלכם. מבטיח לכם, זה יעזור לכם מאוד. תזכרו, חצי דקה לסיום, הטיפול הטוב ביותר הוא טיפול מונע. ברגע שנדע להפחית את הסטרס בחיים שלנו, לספק לגוף את הערכים התזונתיים שהוא צריך, נלמד לנהל את הרגשות שלנו, ולא לתת לרגשות לנהל אותנו, נוכל לחיות חיים מאושרים ובריאים יותר. חברים, תודה רבה על ההקשבה, ורק תיישמו מפה. אני, היה לי כיף להיות איתכם, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה רבה לגל בוקר, ושוב, אני מזכירה ומראה במצ... את השיקופית, שניתן להזמין עוד הרצאות של גל אליכם, לחברות אל ולארגונים. יש כאן את ה-QR ויש פה את הפרטים של HRS על מנת לפנות ולהזמין את התוכן שאתם רואים אצלנו בתרבות יום י"ד תודה רבה גל